תחומי התמחות, אחד... נכון, לא הפעלנו את ההקלטה בהתחלה. אוקיי, תודה, ארי. פדיחה שלי. אז פרופסור ארי נוימן האהוב, שאני אגיד שחוץ ממה שהוא ידבר עליו היום, גם האדם הכי קשוב שאני מכיר. אז ארי, הבמה שלך. תודה. אוקיי, רואים? עוז, כן, אפרת, כן. רואים? יופי, מעולה. אז בוקר טוב, אני רוצה לדבר איתכם בדיוק על מה שכתוב פה היום, על זה שאנחנו כולנו חיים במאה ה-21 בכיף גדול, אבל כולנו, או רובנו המכריע, חושבים כאילו אנחנו במאה ה-19, ובעצם יש לנו משהו שנקרא אשליית החיים בעתיד. אשליית החיים בעתיד, זה מה שאני רוצה לדבר עליו, אני רוצה להסביר מה זה אשליית החיים בעתיד, למה אנחנו סובלים מהדבר הזה ואיך אנחנו יכולים להפסיק לסבול מהנושא הזה של אשליית החיים בעתיד. אז כולנו חיים בעבר, למרות שנדמה לנו שאנחנו חיים בעתיד, ואחת השאלות המעניינות זה למה. למה אנשים חיים בעבר? למה ארגונים מתנהלים כאילו הם ארגונים מאוד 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 חדשניים, אבל בפועל הם חיים בעבר, ולמה קשה לכולנו לעשות את המעבר הזה מהעבר אל העתיד. אמ, אני עוסק בעתידנות וחינוך, אני גר בגליל ויש לי משפחה מקסימה, כולל ילדים וכלבים וחתולים. אני חוקר ומלמד כבר הרבה מאוד שנים, אני עומד בראש תוכנית לתואר שני בחינוך. אני הקמתי ומנהל את מובנים, שזה אחד מהמכוני הערכה שמובילים בארץ. אנחנו עושים ליווי של ארגונים בתהליכי קבלת החלטות. אחד הפשנים שלי הגדולים זה לעסוק בכל מה שקשור לפיתוח של תרבות ועתידנות וגמישות מחשבתית, ואני מגיש עם עוז היקר שנמצא איתנו פה פודקאסט שנקרא עולם חדש מופלא. אז אתם זוכרים שפעם הטלפון היה מחובר לקיר? זאת אומרת שהיינו יוצאים מהבית ומשאירים אותו בבית כי הוא היה מחובר לקיר, ואם היינו רוצים לדבר עם מישהו, אז היינו צריכים להתקשר אליו הביתה ולשאול, דודי בבית? והיו אומרים לנו לא, אז היינו אומרים אפשר להשאיר הודעה, והיה פנקס קטן כזה ליד הטלפון, שהיו רושמים הודעה לדודי. היום אנחנו יוצאים מהבית והטלפון מחובר לנו ליד. יצאנו מהבית בלי המפתחות, ממשיכים, יצאנו מהבית בלי הארנק שלנו, ממשיכים, אבל בלי הטלפון, חוזרים חזרה הביתה, לא משנה איפה אנחנו, לקחת אותו, זה כאילו השארנו אונה אחת של המוח שלנו בבית. אבל האם זה אומר שאנחנו חיים בעתיד? או פעם היינו מובילים סחורות ממקום למקום עם סוס ועגלה. היום יש לנו רחפנים שעושים את זה. בפודקאסט שעוז ואני מגישים, ראיינו מישהו שיש לו חברת סטארט-אפ ישראלית של רחפנים. הוא סיפר לנו שהיום, נדמה לי שזה כבר בניו יורק, הם מסוגלים לקחת הזמנה של פיצה, ותוך 6 דקות הרחפן מרחף לך מעל הבית, מוריד עם כבל פיצה חמה ואתה יכול לאכול אותה. אבל השאלה אם זה שעברנו מסוס ועגלה לרחפנים, אומר שאנחנו חיים בעתיד. פעם היינו צריכים ללכת לספרייה מאובקת לקחת מידע, והיום יש לנו שיחות עם AI בכף היד, אבל האם זה אומר שאנחנו חיים בעתיד? ופעם נסענו בטרנטס עם גיר ידני כזה, והיום יש לנו מכוניות אוטונומיות. עוד מעט לא נצטרך ללמוד לנהוג בכלל, אבל אנחנו לא חיים בעתיד בגלל הדבר הזה. אנחנו בעצם חיים בעבר, ואני רוצה להאשים. אני רוצה לראות מי אשם בדבר הזה. מי אשם בדבר הזה שלמרות שהמוח האנושי שלנו הוא כל כך גמיש, הוא כל כך רוצה לצמוח, הוא כל כך רוצה להתפתח, הוא רוצה להיות בעתיד, ובכל זאת הוא לא נמצא שם. אז אני רוצה להאשים, אני רוצה להגיד לכם מי האשם המרכזי. וכדי להבין מי האשם המרכזי בדבר הזה, אנחנו צריכים להתחיל עם האיש הזה. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? אתם מכירים אותו? בדיוק, כן, זה נפוליאון. נפוליאון בונפרטי, שאיפשהו בסביבות 1800 הסתובב באירופה ועשה שם שמות. הוא הסתובב וכבש מדינה אחרי מדינה, וכל מיני מדינות עשו קואליציות נגדו ולא הצליחו, ואז נפוליאון הולך ומתקדם באירופה, כובש עוד ועוד מדינה, והוא מתקרב לאט לאט למעצמה שקראו לה פרוסיה. פרוסיה זה היום גרמניה, פולין, אז הבירה שלה הייתה ברלין, ותחשבו מעצמה בסדר גודל של ארצות הברית, והוא מתקרב אל פרוסיה.
והוא צועד בדרך לפרוסיה, ופרוסים שיודעים שהוא מתקרב אליהם אומרים משפט נורא מגניב, הם אומרים, אנחנו נחזיר את הקורסיקאי הקטן למידות שלו. קורסיקאי כי נפוליאון הוא מקורסיקה והוא היה איש נמוך. קיצור הם אמרו אנחנו נחסל אותו. אז נפוליאון צועד לכיוון פרוסיה, הפרוסים נערכים לפגוש אותו, והם נפגשים בשני קרבות שהתרחשו מאוד מאוד קרוב אחד לשני, שני קרבות בין נפוליאון לבין הפרוסים. בשני הקרבות האלה, באופן חד משמעי, הצבא הפרוסי הובס באופן דרמטי. נפוליאון אחרי כמה שבוע או 10 ימים צועד ברחובות ברלין, מצעד ניצחון. עכשיו משם הוא המשיך הלאה, ודרך אגב פרוסיה הייתה משועבדת לצרפת אחרי זה שנים בעקבות הכישלון הזה, אבל נפוליאון משם ממשיך הלאה לכבוש עוד כיבושים, בסוף הוא הגיע עד אלינו והוא נעצר, אתם יודעים בעכו יש שם תל נפוליאון, אבל נפוליאון ממשיך הלאה, אבל הפרוסים נשארים בשוק, הם כאילו שואלים את עצמם מה קרה פה, הם לא מבינים איך זה יכול להיות שאיש כזה עם צבא כזה קטן ניצח מעצמה כזאת באופן כל כך חד משמעי, וועדות חקירה וכל מיני אנשים, ופה אני רוצה שתכירו את הדמות השנייה המשמעותית בסיפור שלנו, וזה השם האמיתי, קוראים לו יוהאן גוטליב פיכטה, והוא, יוהאן גוטליב פיכטה היה פילוסוף פרוסי, והוא השתתף בכל החגיגה של למה הפסדנו, והוא אמר אני יודע למה, אני מבין ויודע למה הפסדנו, אנחנו הפסדנו בגלל סיבה אחת מאוד מאוד פשוטה, לחיילים שלנו יש רצון חופשי. אתה אומר להם ללכת מימין, הם חושבים שיותר כדאי ללכת משמאל, הם הולכים משמאל, וככה אי אפשר לנצח מלחמות, בטח לא נגד מישהו כל כך מוכשר כמו נפוליאון. אבל אמר פיכטה, אל תדאגו, יש לי פתרון. החבר'ה האלה שלנו, החיילים האלה מעבודים, כבר אין מה לעשות איתם. אבל בוא נלך לחיילי העתיד. בוא נלך לחיילי העתיד, ואתם יודעים מי זה חיילי העתיד, נכון? אלה הילדים. אז הוא אמר, בוא ניקח את הילדים, נרחיק אותם מההורים שלהם, כי הם מפריעים, נכניס אותם למוסדות, במוסדות האלה נעשה שני דברים. אחד, נעקור מהם את הרצון החופשי. ושתיים, נגרום להם לעבוד בצייתנות. נגרום להם לעשות מה שאומרים להם בצורה אחידה. והוא אמר משפט נורא נורא מצמרר, הוא אמר, מדינה שתשכיל לעשות את מה שאני אומר, תוך דור יהיה לה צבא בלתי מנוצח. ולצערנו הוא צדק, או כמעט צדק. ואנחנו יכולים לראות את זה סביב מה שקרה במלחמת העולם הראשונה, ומלחמת העולם השנייה עם הגרמנים. אבל באותה תקופה צריך להבין שזה היה סטארט-אפ. מבחינת הסביבה, מבחינת המדינות שהיו מסביב, זה היה סטארט-אפ, זאת הייתה הצלחה מסחררת. כי אנחנו, אני מזכיר לכם, סביב המהפכה התעשייתית, מאה ה-18-19, ושם מי שהיה יצירתי או מי שהיה סקרן, לא הייתה לו עבודה. היית צריך לבוא למפעל, לעבוד במפעל, לעשות מה שאומרים לך. ואם היית מחליט שאתה רוצה לצאת להפסקה בזמן שלא כולם יוצאים, היית תוקע את כל הפס ייצור. היו מפטרים אותך. אז הילדים שעברו את מערכת החינוך של פיכטה, בעצם יצאו מוכנים עם כישורים שעזרו להם להצליח במאה ה-18 וה-19. אבל אנחנו לא במאה ה-18, ואנחנו לא במאה ה-19, וצריך להבין שהכישורים האלה, שהבית ספר של פיכטה יקנה, הם נזק, הם מייצרים נזק, הם מוציאים ילדים עם נכות, עם קושי מאוד מאוד גדול, להסתדר בעולם שלנו. הילדים האלה לומדים לבוא באותו זמן, לעשות את אותו דבר, ללבוש את אותם בגדים, זה מה שהם לומדים, הם לומדים אחידות וצייתנות. ומערכות העולם, מערכות החינוך בעולם היום מושתתות על מערכת החינוך של פיכטה. אל תטעו, הילדים שלנו הולכים למערכת חינוך של פיכטה, לאותה מערכת. אמנם יש כיתות יותר יפות, יש טאבלטים במקום מחברות, יש לוח חכם במקום גיר, אבל זה אותה מערכת עם אותם ערכים, עם אותם כישורים. ואני רוצה להראות לכם רגע מה קורה במערכת החינוך. תודה. היום, לא. רגע, אני אעשה, אבנר, עשיתי לך מיוט. בואו נראה האם אתם שומעים. טוב שאתם יודעים,
חסרים לנו שומעים? 13,000 מורים, ואני מודה לכם, כל כך מודה לכם, שהתנדבתם לחינוך ילדים ובקרוב תוסמכו להוראה. שאלות? לא התנדבנו, שב"ס ויתרו לי על צידו כי מגיע בולד. בסדר. הבטיחו לי להוציא את ריבי הנוחרת מעתה אם אני מגיע. שקט בכיתה בבקשה, אין לנו זמן. אתם המחזור הראשון של רפורמת מורים בחיש. אני מצפה מכם להתנהג ככה. מה זה רפורמה? אני בבתי כלא מכיתה ג'. אני אדגים. מה אתה אוהב לשתות? קולה, אוקיי? לעשן? מלבורוטאץ'. קולה, מלבורותת. מבחינת רפורמת מורים בחיש, אתה יכול ללמד אנגלית בתיכון. לא להפריע. אני מבקשת לא להפריע. מי היה ראש הממשלה הראשון בישראל? נתב"ג. בעיקרון, אתה חומר טבעי להוראת היסטוריה. היסטוריה? גברתי הצעירה, מהו הקשר בין שמואל א' ושמואל ב'? היו קורא משפחה של שמואל ג'. בשביל לחתום על ספר תורה, תורה לתנ"ך. אז ככה נראית מערכת החינוך, אבל מה עושה את ההבדל? מה בעצם יכול לעשות את ההבדל היום בין ארגונים שחיים בעתיד, בעבר, לבין ארגונים שחיים בעתיד? בין אנשים שחושבים כמו שאנשים חשבו במאה ה-18 וה-19, לבין אנשים שחושבים כמו במאה ה-21. והאמת היא שיש סדרה של כישורים שעושה את ההבדל. אני רוצה להראות לכם 4 כישורים כאלה: סקרנות, מקוריות ויצירתיות, כישלונות והתמודדות איתם בהקשבה, ואנחנו נדבר היום רק על 2 מהם, אבל צריך להבין שבית הספר, הכיתה של פיכטה, מה שהיא עושה זה היא מוציאה את הסקרנות מהילדים, היא מוציאה את היצירתיות מהילדים, וזה תהליך מאוד מאוד קשה. אבל החדשות הטובות הן שזה הרגלים נרכשים, זאת אומרת אנחנו יכולים להפוך את זה. אנחנו יכולים להפוך להיות יותר ויותר יצירתיים או סקרנים, והשאלה איך עושים את זה. אני רוצה לדבר קודם כל על סקרנות. צריך להבין שסקרנות זה המנוע האנושי לכל הדברים המדהימים. אם תסתכלו מסביבכם, האור שמעליכם, והעובדה שאנחנו מדברים פה בזום, והרפואה המדהימה שיש לנו, והמכוניות שאנחנו נוסעים איתם, והכל הכל הכל, זה תוצאה של סקרנות האנושית. זה המנוע להתקדמות האנושית. ובגדול סקרנות זה כולה 3 שאלות. מה קורה? מה המצב? תיאור של המצב. למה זה קורה? מה הסיבה לדברים האלה? אנחנו נורא אוהבים להבין למה ובצדק. ומה עושים עם זה? אם אנחנו רוצים לשנות משהו או לא לשנות משהו או לשפר. אתם מכירים את זה שלילדים יש את גיל הלמה? ילדים קטנים יש להם גיל הלמה, ובאיזשהו שלב הם שואלים למה, וההורים באיזשהו שלב אומרים די, נו אני לא יכול לענות יותר. אני מציע לכם לא להגיד להם די, כי כשאתם אומרים להם די, אתם אומרים להם תפסיקו להיות סקרנים. זה גיל מדהים וכדאי לתת להם לטפח את הסקרנות הזאת. אז אמרנו שאפשר להפוך את זה, אפשר להפוך להיות יותר סקרנים. אני רוצה להראות לכם 2 כלים לטיפוח סקרנות. הכלי הראשון נקרא שאלת שאלות. עכשיו זה נראה נורא מובן מאליו, אבל זה לגמרי לא. אנחנו לא רגילים לשאול שאלות. בבית ספר אנחנו לא שואלים שאלות, בטח לא שאלות של סקרנות. בבית ספר מה שקורה זה שאנחנו רגילים לענות תשובות ידועות מראש, לשאלות ידועות מראש של המורה. אנחנו לא רגילים לשאול שאלות של סקרנות, וזה מאוד בעייתי. אז איך אנחנו הופכים את הגלגל? למשל, 5 דקות של למה. בתחילת ישיבה, במקום לצלול ישר לתוך מה שצריך לעשות, לוקחים 5 דקות, 10 דקות, ואחד האנשים בישיבה מכין משהו ושואל למה. מציב שאלה, למה? למה אנחנו עובדים דווקא עם הלקוח הזה? למה אנחנו משתמשים דווקא בתוכנה הזאת? למה התהליך הזה לוקח 3 ימים ולא פחות? ומנהלים על זה דיון. אנחנו מרגילים את המוח שלנו לעניין הזה של למה, של לשאול למה זה דבר חשוב. וכמו שעשינו את זה בהתחלה, אנחנו גם עושים את זה בסוף. אנחנו בסוף פרזנטציה או שיחה יכולים לגמור את השיחה ולשאול. אנחנו בדרך כלל מסיימים עם action items, מסיימים עם סיכומים וכל מיני דברים כאלה. בואו נסיים עם שאלה. נשאל שאלה בסוף השיחה. למשל, אתם יכולים לשאול את עצמכם, מה הדבר האחד שאתם יכולים לקחת מהפרזנטציה היום, ליישם בארגון שלכם מחר, או ליישם במשפחה שלכם מחר? אז זה הראשון, שאלת שאלות. והשני,
חגיגה של סקרנות. רבותיי, המוח שלנו אוהב חגיגות. וכשאנחנו חוגגים, אנחנו מסמנים לו, זה דבר חשוב. אז בואו נחגוג את הנושא הזה של סקרנות. אפשר לעשות את זה על ידי שיתוף. אם שמעתי ספר, או קראתי ספר טוב, אני ממליץ עליו או פודקאסט או פוסט, או בואו נעשה פינה כזאת שכל שבוע מעלים או ממליצים כל מיני דברים. ובואו ניצור אירועים ונחזק אותם, אירועים של סקרנות. אחת הדוגמאות המוצלחות מאוד לדבר הזה, זה מה שקורה בנוטס דיי בפיקסאר. אתם מכירים את פיקסאר? פיקסאר זה דיזני, זה הסרטים המצוירים. הם פעם בשנה עוצרים את כל העבודה, אין עבודה, כולם נפגשים בצוותים מעורבים, והיום הזה מיועד לשאול שאלות, ואין שום דבר שאסור לשאול עליו שאלות. הכל פתוח לשאלות, וכתוצאה מהדבר הזה יש מאות רעיונות חדשים, אבל יש משהו יותר חזק מזה. יש את הנושא של פיתוח, של תרבות, של סקרנות. וכשאני פוגש ארגונים, אני רוצה להגיד לכם, זה אחד הדברים שמיד בולטים. האם בארגון הזה יש תרבות של סקרנות, ואתה יכול לראות את זה באיך שאנשים מדברים אחד עם השני, באיך שהמנהלים מדברים עם האנשים שעובדים איתם, איך מפתחים תרבות של סקרנות. אז זאת הייתה סקרנות. לצד סקרנות, עוד קישור נורא חשוב זה יצירתיות. איפשהו בשנות ה-60, מדען בשם ג'ורג' לנד קיבל משימה מנאסא, סוכנות החלל האמריקאית. הוא קיבל משימה לפתח מבחן ליצירתיות. מסתבר שאסטרונאוטים צריכים להיות יצירתיים, הם בחלל, הם תקועים שם לבד, אין להם משאבים, הם צריכים להיות יצירתיים. אז הוא פיתח מבחן כזה, ואחרי שהוא פיתח את המבחן, הוא החליט להעביר אותו לא רק לאסטרונאוטים, אלא לעוד אנשים אחרים. עכשיו, המבחן הזה הוא מבחן כזה שמעבר לציון מסוים, אתה נחשב גאון ביצירתיות. וכשהוא העביר את זה, הוא העביר את זה לילדים בגילאים שונים. למשל, הוא העביר את זה לילדים בגיל 5, בגיל 10 וכן הלאה וכן הלאה. תנסו רגע לחשוב איזה אחוז מהילדים שעברו את המבחן הזה בגיל 5, עברו אותו בציון של גאון. תנסו לחשוב על איזשהו מספר, איזשהו אחוז, ואז תנסו לחשוב על איזה אחוז עברו אותו בציון גאון בגיל 10. ותראו את התוצאות המדהימות והמדכאות. התשובה היא שבגיל 5, 98%, פרקטיקלי כולם גאונים ביצירתיות, ובגיל 10 רק 30%. תראו מה קורה אחר כך, בגילי מבוגרים יותר זה מדרדר, אבל תסתכלו מה קורה בין גיל 5 לבין גיל 10. אתם יודעים מה קורה לילדים בין גיל 5 לגיל 10? מה משתנה בחיים שלהם? הם הולכים לבית ספר. ואז תסתכלו רגע על התמונה. התמונה הזאת היא יצירתית בטירוף. אתם רואים שיש פה שלט, ובתוך השלט הזה יש צבעי פנדה. אז בגן היו מסתכלים על זה ואומרים לילד, וואו, איזה מגניב. בבית ספר יסתכלו על זה ויגידו לו, טוב, תפסיק לשחק ותתחיל להיות רציני. וזאת בדיוק הבעיה. אז בעצם אנחנו מתחנכים החוצה מיצירתיות, עוקרים מאיתנו את היצירתיות. אני מזכיר לכם את המטרות המרכזיות של הבית ספר של פיכטר. אבל כמו שאמרנו, אני רוצה להציג לכם עוד שני כלים לטיפוח של יצירתיות. הכלי הראשון מדבר על זה ששיפוטיות ויצירתיות זה שתי תפיסות או גישות או דרכי חשיבה שונות, ושיפוטיות הורגת יצירתיות. שיפוטיות הורגת יצירתיות. ולכן תסתכלו רגע על המשפט הזה שהוא בעיניי משפט מדהים, כי אם אנחנו חותכים אותו לשני חלקים, אנחנו מבינים את העיקרון הראשון. והעיקרון הראשון הוא שאנחנו צריכים להפריד בזמן בין החלק היצירתי שבו אני מפתח את הרעיונות לבין השיפוט שלהם. אז אני לוקח עכשיו 10 דקות או רבע שעה ואני זורק רק רעיונות מקוריים, ואסור להגיד זה לא טוב, כבר ניסו את זה, זה יקר מדי, זה לא הגיוני. אסור להגיד את זה, אסור לשפוט, רק לזרוק רעיונות. אחר כך אפשר לשפוט אותם, אבל אנחנו רוצים להפריד ביניהם בזמן. זאת פרקטיקה שחלק מהאנשים נוהג בה, קוראים לזה בין היתר brainstorming. אנשים עושים brainstorming, אבל הם לא יודעים שזה מושתת על הדבר הזה בדיוק. אז זה היה הכלי הראשון. והכלי השני, אנחנו יכולים לקחת ממישהו שקוראים לו בוב סאטון, שהוא פרופסור לפסיכולוגיה בסטנפורד. הוא מדבר על זה שיצירתיות זה לא תהליך חסכוני בזמן. תסתכלו על המשפך הזה, הוא קורא לזה משפך היצירתיות. אני מתחיל עם 2,000 רעיונות יצירתיים, ואז לאט לאט בתהליך המיון והניפוי אני מצמצם אותם עוד ועוד ועוד, עד שבסוף יש לי רעיון אחד
מדהים שאני עובד איתו. אבל בשביל להגיע לרעיון הזה, אני חייב להיות סובלן לזה שיש רעיונות גרועים, או לא מוצלחים, או מוצלחים אבל לא ברי מימוש, או כל מיני דברים כאלה. ואם אני רוצה להיות יעיל, אני לא יכול לעשות את הדבר הזה. אני צריך להסכים לסוג מסוים של חוסר יעילות, או במרכאות בזבוז זמן. אז זה הכלי השני. אם אני רוצה ישיבה שבאה לפתור בעיות, אני חייב שהישיבה הזאת תהיה ארוכה יותר. ואחת הדוגמאות הטובות לדבר הזה זה הפרקטיקה של גוגל, שבמסגרתה כל עובד יש לו 20% מהזמן שאותו הוא יכול להשקיע בדברים שמעניינים אותו, שהם לא בהכרח קשורים באופן מיידי לעבודה שלו. אנחנו פה מעודדים יצירתיות. אז מתוך 4 הדברים דיברנו על סקרנות, שם דיברנו על 2 כלים, על שאלות והחגיגה, ודיברנו על חשיבה מקורית ויצירתיות, דיברנו על ההפרדה בין ההעלאה של הרעיונות לבין הבדיקה אם הם טובים או ישימים, ודיברנו על סובלנות לרעיונות הבמרכאות גרועים. על 2 הדברים האחרים לא דיברנו, אולי נדבר בהזדמנות אחרת. אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו יום סקרן ויום יצירתי, ותודה.